בשבילך כסף, ממון, משפחה, הרמוני, אישה, חברה, נסיכה ושפחה. לבנות בניינים, לשלוח מטענים של נשק למקומות עם שמות לא מובנים, קולות זה משלם שאין מצפון. ההצלחה תבוא ולא יכול להיות שלא, זה הטבע במי תבוא ופשע משלם יפה. אומר להם בכיף כי לברוח מהחוק תוכל או תתחמק ממרפי. מה שעולה יורד גרביטציה זה כלל קטן, אבל קרמה היא האמא המכה של השטן, והיא תמיד תקה קרוב החוב לרוב בהתאמה. אתה צריך שלם ריבית ואת השלום בנשמה. תגיד לי מה שאתה קם מול המראה, אם הצליחה לגשר מבט בחזרה אז תגדיר שוב הצלחה, אבל תגיד מה המחיר. גם אלביס היה המלך עד שנשרף לו הנחיר. Let's go, ואילו לימנתי כבר מזמן אילומנתי, היו דופקים לי בדלת מנסים לקחת את מה שנתתי, אבל באתי בגישה אחרת. ואילו לימנתי כבר מזמן אילומנתי, היו דופקים לי בדלת מנסים לקחת את מה שנתתי, אבל באתי בגישה אחרת. וכל מה ששומע זה סוואג פה, סוואג שם, סוואג על העולם, אני כזה סוואג, מה? לא רוצה להתרברב פה מעל כולם, רוצה לכתוב את החרוזים שישנו את העולם, כי יש לי אהבה קטנה וגדולה משיר עם מימון. מונה מהסביבה שלי עשיתי שיר עם מימון, כשהוא ניצח את הסרטן ידעתי שיכול לקחת מכחול ולכתוב את השיר הכי גדול שנכתב מעולם. ועם הזמן אני מוכרח להחזיר את דור ההארדקור, כי נמאס מפורנו רך. יש לי דמיון מופרך ופאקינג ים של קבלות ומחשבות שרצות מהר יותר מיוסטן בוט. והמלאך שלח אותי לקרב במערך אלחוטים מול כל מה שמלאך אותי נגד הבובות אלחוטים. הסם האמיתי הוא מציאות ולא במחטים, אז תתמסתה בי לפחד כי גם ככה כולם חוטים. ואילו לימנתי כבר מזמן אילומנתי, היו דופקים לי בדלת מנסים לקחת את מה שנתתי, אבל באתי בגישה אחרת. ואילו לימנתי כבר מזמן אילומנתי, היו דופקים לי בדלת מנסים לקחת את מה שנתתי, אבל באתי בגישה אחרת. אז כולם להרים את הידיים, אם אתם שמים זין על להרים את הידיים. אנחנו לא רובוטים, לפחות עוד לא בינתיים, המחתרת עוד כאן, אנחנו פה עדיין. אז כולם להרים את הידיים, אם אתם שמים זין על להרים את הידיים. אנחנו לא רובוטים, לפחות עוד לא בינתיים, המחתרת עוד כאן, אנחנו פה עדיין. ואילו לימנתי כבר מזמן אילומנתי, היו דופקים לי בדלת מנסים לקחת את מה שנתתי, אבל באתי בגישה אחרת. ואילו לימנתי כבר מזמן אילומנתי, היו דופקים לי בדלת מנסים לקחת את מה שנתתי, אבל באתי בגישה אחרת. ואילו לימנתי כבר מזמן אילומנתי, היו דופקים לי בדלת מנסים לקחת את מה שנתתי, אבל באתי בגישה אחרת. ואילו לימנתי כבר מזמן אילומנתי, היו דופקים לי בדלת מנסים לקחת את מה שנתתי, אבל באתי בגישה אחרת. זו המחתרת!